שלום וברכה מורי ורבותיי, יום חמישי היום של שלום הבית שלנו, והנה זה אתה, יצאנו מט"ו בשבט, וישנו דבר גדול וחשוב מאוד ללמוד מהיום הזה. בט"ו בשבט אוכלים פירות יבשים, פרי יבש אוכלים אותו, אבל בעיקר ואך ורק פעם אחת בשנה. אם אתה יבש, ניתן לאכול אותך רק פעם בשנה, וגם זה עם הרבה מאוד סוכר. ישנם אנשים שטוענים שהטבע שלהם הוא כזה להיות יבש. מה אתה רוצה ממני? ישנם אנשים שטוענות, אמנם בצורה נדירה הרבה יותר, שזהו הטבע שלהם כלפי הבעל או כלפי הילדים. אין אדם שנברא יבש בעולם, בדיוק כמו שאין פרי שנהיה יבש בטבעו. כל פרי עובר תהליך עד שהוא מגיע לאותו יובש מקסימלי, וגם אז מעניקים לו כמויות נדיבות של סוכר. מוריי ורבותיי, שימו לב טוב, לגברים קשה מאוד להתלהב, ולנשים קשה מאוד לא להתלהב. הזיווג בין גבר לאישה במהותו היה אמור משהו שממש לא יצליח לעולם. אבל אומר לך האלוקים, דווקא הפאזל הזה, דווקא החיסרון והיתרון הזה, הם אלו שמשלימים זה את זו וזו את זה. אתה כגבר תלמד להתלהב, תלמד להתפעל, תלמד להתלהב מבגד חדש של אשתך, בדיוק כמו שהיית מתלהב מקרקע חדשה או ממכונית חדשה אותה רכשת. בדיוק כמו שאת אמורה להבין קצת יותר את בעלך, למה באמת הוא מצליח עדיין להתלהב מרכב חדש ולא מהבגד המדהים או מהסיכה החדשה שרכשת. כל אחד מתאים את עצמו קצת יותר לבן הזוג, ואז מגיעים לאותה בריכה אפורה שנמצאים בה גם השחור וגם הלבן, ומצליחים לנהל חדש. חיים מדהימים ויפהפיים. לא מנהלים חיים יבשים, גם לא עם סוכר. מרבים בהתלהבות, מרבים בשמחה, מרבים באחדות, וזוכים לאהבה ואחווה. שלום ורעות, ברוכים תהיו.